ובחודש הבא יהיה לנו סדנה על נושא צוללות, ויהיה ז'אבו, אם אתם מכירים אותו. זאבו. שיהיה זאבו. אלוף משנה, שהוא נחלץ, הוא היה איש הדקר, אבל הוא נחלץ, והוא ידבר על כל נושא של תביעת הדקר. עכשיו, מי שכמו שאמרתי לכם קודם, רוצה לקבל מידע, סדנאות או חומרים אחרים, אז יש פה כרטיס ביקור, זה לא עולה כסף, תוכלי לקחת את זה כל אחד, לשלוח לי אימייל, להכניס אתכם לרשימת התפוצה, אין לי חצי שעה. תשתדל לעמוד בלוח הזמנים. טוב. כמו שאמר אורי, לי קוראים אלי דקל, ביום כיפור הייתי סגן צעיר, בערך חודש סרן על הכתף, אבל הייתי ותיק במחלקת המחקר. הייתי אז אחרי 11 שנות שירות במחלקת המחקר של אמ"ן, הייתי לפני זה פשוט נגד, זו התשובה לפער השנים. ואני שירתתי בענף אחד. ענף אחד הוא ענף השטח, הוא היה הענף הכי גדול במחלקת מחקר, לא הכי חשוב, אבל הוא היה הכי גדול במחלקת מחקר, כ-70 איש בסדיר, עוד כ-100 איש במילואים. ומה עסק הענף הזה? הענף הזה עסק בשטח. אתם כנראה לא יודעים מה זה שטח, אבל כנראה לא רק אתם לא יודעים. גם משרתים בחיל המודיעין לא יודעים תמיד מה זה שטח. אתה אומר, המודיעין שטח, אז מי שיודע קצת בזה, אלה שמתעסקים עם הטצות. ומי שקצת יודע יותר, אז הוא אומר, הם גם עושים דפי מטרה. אבל להבין ממש מה זה שטח, אני מכיר כמה בכירים וזוטרים, שלא כל כך ברור מה עשו כל אותם 70 איש במחלקת המחקר. הענף הזה הוא היה מאוד גדול, והיו בו, הוא היה מחולק למדורים. למעשה ראש הענף היה מעין שלט בכל הזירות, החל מעיראק וכלה באג'יר, בסודן. מה הוא עשה? ענף השטח עוסק בכל דבר שאינו זז בארצות ערב. כלומר, לא עם טנקים, ולא עם תותחים, ולא כל מיני דברים שנעים, אבל הוא עוסק בקרקע והמתקנים שעליה. שמה צריכים לעסוק בקרקע והמתקנים שבעליה? לצבא ולמדינה יש שלושה צרכים. אחד, אם קרקע זה איך נעים עליה, כלומר, אווירות. זה רוב קציני המודיעין יודעים שבשטח עוסקים באווירות. על השטח יש מטרות של האויב, אז לכן זה מטרות, זה התחום השני. והתחום השלישי, הבלתי מוכר כמעט לחלוטין, זה השתתפות והערכת המצב הלאומית. כלומר, השטח אמור, על פי הקונספט לפחות שלי, וכמו שהוכתב לי על ידי מפקדיי בזמנו, אני יושב בשטח, ואם יש מלחמה או אין מלחמה, אני אמור להגיד את ההיבט שלי, מבחינת קרקע, מבחינת הכנות האויב לתשתית, למחנות, למחסנים, ואם תהיה מלחמה, איזה יעדים לתקוף? לתקוף את הסכר ההוא שמה, או ללכת על סכר קצת יותר גדול. עסקנו בכל, החל במפעלי תעשייה אזרחיים, תעש, קשרים, מחנות, מפקדות, ובגלל זה אנחנו הכרנו, לדעתי, את ארצות ערב יותר מכל קצין מחקר אחר. אפשר כמובן להתווכח איתי, יגיד, הוא מתייהר, הוא מתיימר, אבל כמה שכל אחד במחלקת מחקר עסק בתחום שלו, הענף הצבאי ידע צבא, סדק, הערכות אימונים, לא ידע תעשייה, לא ידע קרקע, לא תשתיות. לנו יש ראייה יותר כללית, אבל פחות מעמיקה. זה רק הקדמה קטנה. עוד פרק קטן בהקדם, באותו ענף גדול של 70 איש, במדור המצרי, שבו אני שירתתי, שהיו 12 איש, ומבחינת גודלו היה יותר גדול מרוב הענפים במחלקת מחקר, לנושא של חזית התעלה הוקדש אזרח בחצי משרה. זה מה שצה"ל סיפק באותם ימים. למה? אמרו, חבל לבזבז משאבים. מי שצריך להתעסק בחזית התעלה זה הפיקוד. אתם תהיו במטכ"ל איזה מין גיבוי כזה שתיתנו, תעיפו מבט, עם תום המטכ"ל עושים הגדלה של אסמאעיליה, ואז שנביא את האיש מפיקוד דרום, אז יבוא האיש שלכם. ואז עסקנו במעט מאוד נושאים, ביניהם היה לנו איזה בייבי, חציית התעלה, צליחת התעלה, וזה תכף נדבר בהמשך. אוקיי, זאת הקדמה קטנה למה שאני חושב. עכשיו, מה שאני אגיד,
זה בדרך כלל, אני מצביע על כישלונות, והמוטו שלי הוא נשען על שלושה רגליים. כל אלה שמנסים להסביר את כישלונות יום כיפור, בדרך כלל נתפסים לסעיף אחד או שניים. יוהרה, גאווה, רשות המן הייתה מסוגרת, כל מיני הערות. הכל נכון, אבל זה רק חלק קטן מהבעיה. איך אני יודע שזה חלק קטן מהבעיה? שאותם בעיות גם חזרו אחרי יום כיפור. אותם בעיות בדיוק, בלי יוהרה ובלי גאווה, וברשות המן היו אנשים אולי יותר נעימים למשתמש, מה שנקרא, ולא היה, כולם ישבו בישיבות ורעדו, היו אנשים יותר משוחרים. אבל אני רוצה בכל זאת לציין, אני אדבר אולי על כישלונות, אבל צריכים לזכור, למודיעין יש הצלחות אדירות. הבעיה של מודיעין לדורותיו, שההצלחות האדירות רובם חסויות, ולכן התמונה שמתקבלת אצל הציבור איננה מאוזנת. זה מין הערת הזרה למה שאני הולך להגיד, שהרוב זה כשלים. עכשיו אני רוצה להסביר איך אני מודד כשל מודיעיני. א', אותו מידע, כמה הוא חשוב למקבל ההחלטות, יש המון מידעים שאנחנו לא יודעים, אז מה? לא יודעים, אפשר לחיות עם זה. הקושי האובייקטיבי בהשגתו של אותו מידע, אם הוא מאוד קשה והמן לא מצליח לחשוף, אפשר לסלוח לו מה שנקרא. למה? קשה להשיג, אתה לא יכול לשים סוכן בכל מקום. ואולי הכי חשוב, משך הזמן בין היווצרות הסוד לעד שאנחנו יודעים עליו. אז לדוגמה, יש המן כשלים 12 שנה, 12 שנה אנחנו לא יודעים משהו. מבחינתי, במשוואה הכללית, הכשל הזה עולה מדרגה. איך זה 12 שנה עם כל המפענחים וכל המאזינים וכל המשקלטים וכל חכמי הדור, 12 שנה לא יודעים משהו? זה מראה מה שאני רוצה לטעון, שהכשלים והמן היו רב-מערכתיים. זה לא איזה נקודה כזאת או הסבר כזה או אחר לידיעה כזו או אחרת. הבעיה הרבה יותר מורכבת, ולדעתי לא טיפלו בה מספיק טוב. טוב, דיברתי על ידיעות זהב. עכשיו, בין הידיעות שיש אזורים המודיעין, יש ידיעות זהב. על פי ההגדרה שלי, ידיעת זהב זה שהמקור או בסיס המידע, זה יכול להיות ההזנה, זה יכול להיות לא משנה מה, אומר לך ברחל בתך הקטנה, מחר מלחמה, או עוד שבוע מלחמה. זה ידיעה, אתה לא צריך להתאמץ. זה חיים קלים לקצין המחקר, הוא לא צריך לחשוב. הוא רק צריך כמה לראות שהמקור הוא אמין וכן הלאה, זה ברור. אבל זה שיש ידיעות זהב, זה לא בשליטה של חיל המודיעין. זה בשליטה של שוכן מרומים. או שיש לך, או שאין לך. לא חשוב איזה איסוף יש לך, וכמה אלפים של אנשים ישרתו במחלקת במודיעין. הגעתם של ידיעות זהב היא או שיהיה או שלא יהיה. אבל לעומת זאת, וזה הנושא החשוב, ידיעות זהב זה מגיעות במסורה, אבל המודיעין יש המון יהלומים לא מנוצלים. כלומר, מידעים מאוד חשובים, אבל לא מדברים, נותנים לך את הידיעת זהב במלואה, אתה צריך לחפור, אתה צריך להיות מקצוען, על מנת להבין את המשמעות של אותה ידיעה שאתה צריך להתכופף ולהרים אותה. והיהלומים האלה הם רבים ועליהם אני אדבר בעיקר. אז אני אדבר, מקובל, אנחנו היום אחרי 45 שנה למלחמה, יש המון ידיעות זה שפוספסו וספרים, אני קראתי לו, בערך 500 ספרים נכתבו היום, 500 ספרים. רוב הדברים שאני כותב כאן, אולי נכתבו בחלקם הקטן בספרי הזה, או בספרי השני. זה בלי סוף, אני רק מביא לכם קמצוץ ממה שקורה. אז מה היה לנו לפני יום כיפור? ידיעות יעלומים שלא טיפלנו בהן. ידיעה אחת, תסלחו לי, אני אנצל את הכוס של עמוס, אני מקווה שהוא... בערך אפריל-מאי, אני לא זוכר בדיוק, אנחנו, ענף השטח, גילינו ששני מתקנים חשובים נצבעו בצבעי הסוואה.
האחד זה הבור המצרי, שאז דרך אגב לא ידענו שזה הבור, אבל ידענו שזה בור מתכלי, לא ידענו שזה הבור בהי הידיעה, אבל הכרנו אותו. והדבר השני זה מחסני הרכש. מתברר שעת אדומה לא רק היה לראש העוזר המדיני, גם לאהרון לברן היה עת אדומה. אנחנו ראינו את הצביעה של הבור במתכני הרכש כידיעה התרעתית. היא נכתבה, זה הכנה למלחמה. למה? צבעי הסבא וכל הדברים האלה הם לא עורכים זמן רב, אם זה לא מתכון לצאת מלחמה, עוד שנה זה ידהם, זה יתמוסס. לא מכינים סתם וצובעים. ככה אנחנו חשבנו, זה לא משנה אם זה נכון או לא. הנושא המלחמתי נמחק, בצדק מפקדים זכותם לא תמיד לקבל את דעת פקודיהם, ולא על זה אני מדבר בכלל, ממש לא. אבל אמן לא עשו חשבון בסדר, זה שהמחסני הרכש נסגרו בצבעי הסוואה, זה עובדה. זה עובדה ששום דבר אחר חוץ מהמטכ"ל לא נצפה. כלומר, זה חשוב מאוד למצרים דווקא את שני המתקנים. אף אחד לא ישב וחשב, וככה, למה הם צובעים את מחסני הרכש? מה כל כך חשוב במחסני הרכש? אלא אמרו דקל, כתב, מחסני רכש צובעים, טוב שיכניס את זה לבנק המטרות, יופי, בא לציון גואל. אבל מה באמת קרה? בתקופה הזאת של אפריל, מאי, יוני, הגיע משלוח רכש למצרים, שכלל 500, כ-500 טנקי T-54-55, שנועדו להחליף את טנקי ה-T-34 שבה אוגדות, בדיוויזיות המצריות החיר. אמן לא ידע את זה, ולכן היה מין דוח כזה, סיכום רכש אויב או משהו כזה, לא, סיכום עוצמה חודשית, היה מזה מין מסמך כזה. ובמסמך עוצמה חודשית שמצאו בידי היום, תודות למיני גילויים, נאמר באוקטובר, בצבא מצרים בשירות פעיל כ-400 טנקי T-34 פעילים. כלומר, בדיוויזיות החי"ר, ולא רק שאמרנו עד ערב המלחמה, גם כשהתחילה המלחמה, ראש אמ"ן, שניתנה הוראה לאריק שרון לרדת דרומה, ראש אמ"ן זה מופיע בספרות המתועדת היום, לא אמירות שלי, היה הערכת מצב, ובזמן שבצפון, ב-8 לאוקטובר, הלכו צפונה, אמרו ראש אמ"ן, מה קורה בדרום? אז הוא אמר ככה, וזה כתוב, בדרום יש 200 טנקים T-34. כלומר, במילים אחרות, עזוב אותם, זה גרות האורות. ויש עוד איקס טנקים אחרים. רק נתנו הוראה לאריק שרון לרדת, שתבח שמו, המהלך הזה בסוף התבטל, אחרת אני לא יודע מה היינו עושים צליחה, אבל זה סתם פרשנות לא שייכת. כלומר, אמן לא ידע, לא חשב, למה הם צריכים לסבוע את הגגות? אם היה חושב, אני בכלל לא בטוח שהיה מגיע למסקנה, אבל אולי מגיעים לאיזשהו רכש, חסר להם משהו. באותו זמן הם קיבלו גם את 500 טנקים ועוד ציוד גישור. אוקיי, אז זה פספוס בערך 5 חודשים לפני המלחמה. אבל זה לא נגמר. אנחנו יודעים היום ממסמכי שלל, שבין 21 אוקטובר ניתנה הוראה מהמטכ"ל המצרי לבצע בדחיפות הקמה ובנייה של 10 בתי חולים שדה. 21 אוקטובר מה? 72. להקים בדחיפות 10 בתי חולים שדה בכל אחד 100 מיטות, סך הכל 1,000 מיטות. לכישלון הזה שהאמן לא עלה על זה, גם אני שותף. כלומר, אני לא רק זורק בוץ על האחרים, אני בספרי להבדיל מספרים אחרים מונה גם את הכישלונות שלי. אחד הכישלונות שאני מונה, יש לי עוד הרבה יותר, ואני לא אספר לכם את הכל, משהו שיהיה גם לספר הבא. אני פספסתי את הפרשה של בתי החולים שדה. למה? כתוב שם אולי. בכל מקרה, אמן לא ידע, ואז מה קרה לאמן שהוא לא ידע? א', היה יהלום של סימן, של סימן מעיל למלחמה, להקים דחוף 1,000 בתי חולים שדה, מיטות, זה סימן מעיל, מה שנקרא. אבל לא פחות חשוב, אם יש לאמן כישלון
עצום אחרי מלחמת יום הכיפורים, זה לא רק שהוא לא נתן התראה, תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, מתי תהיה מלחמה. הכישלון מבחינתי הגדול יותר זה הדפה. דרך הפעולה של הצבא המצרי, אם וכאשר הוא יצא למלחמה, מה הוא יעשה? ראש אמ"ן ערב יום כיפור אמר דפה א', בדרך הנבחרת, היא משהו קטן. כלומר, איזה מין לכבוש את מוסטף פורקן או משהו כזה. אם היה את המידע הזה, היו אוספים את היהלום הזה, ברור שאלף מיטות הפרוסות על פני כל החזית לא נועדו בכדי לחדש את ההתשה או לכבוש את מוסטף פורקן. כלומר, היה אולי איזשהו סדק בדפה של אמן, שהדפה הנבחרת היא דפה א', שדרך אגב זה דפה של עוד האלוף אהרון יריב, אבל המשיך אותה ודבק בה גם אלי זעירה. עוד איזה יהלום שמשום מה ככה פספסנו אותו, זה ערב המלחמה, אני לא יודע מתי, אבל אין ספק שבמלחמה זה כבר היה, המצרים הקימו שני מוצבי דמה, אחד למוצב הפיקוד הקדמי של ארמי השתיים, והשני למוצב הפיקוד הקדמי של ארמי השלוש. שתי ארמיות מקימות מוצבי דמה, ובאמן על שפע מאזיניו ומפענחיו, חוקרי השטח, בפיקוד, אצלנו, אלפי סוכנים, אני כמובן מגזים, כלום לא יודע שהולכים להקים דמעים. עכשיו, דמעים זה סימן מתריע למלחמה. למה? דמעים כבר שעשויים קרטון קש וגבבה, הם לא נועדו להחזיק הרבה זמן. גם את זה פספסנו, עוד יהלום שלא התכופפנו להרים. והדבר האחרון היה ממש ערב המלחמה, אבל תעביר בבקשה, רק שנייה, בחמישי לא, סליחה. זה אחרון כאן. כן, כן. זה 25 לספטמבר, תעבור שקט. אוקיי, יש בידינו מסמכים, ושנבדקו בשטח, מתברר שכבר ב-25 לספטמבר נערכו בחזית התעלה כ-2,200 רכבים של ציוד הצליחה. כלומר, שני חטיבות הצליחה, גם של ארמיה 2 וגם של ארמיה 3, ששם יש לי מסמך, הייתה זה ספקולציה, אם בארמיה 2, 1,400 רכבים של ציוד הצליחה נערך כבר פיזית בשטח, לא בסיפורים. אלי, זה היה ידוע. מה? ברור, כל הזמן דיברו על ההיערכות הקדמית של חטיבות הצליחה. לא של ציוד הצליחה. של ציוד הצליחה. לא, סליחה. עם כל הכבוד, בבקשה, אני יודע שיש דיווחים שהקמן של פיקוד דרום, שכחתי את שמו, יוסי ברקן, ראה שני רכבי GSP ליד מוצב כזה, הוא ראה שם משהו כזה, המוסד סיפק איזה, או 8200 סיפק על 100 יחידות צליחה שהולכים נקודה א' לב', אבל התמונה הזאת של 2,200 רכבים עמוסים בציוד צליחה, אני לא זוכר שהכרנו אותה ב-25 לספטמבר, 12 ימים לפני המלחמה. ב-25 היה בערך 70% מזאת. בבקשה? היה בערך 70% מזאת, ב-25 לספטמבר. היה בהתוכות בינואר? בהתיחה של ה-25 לספטמבר. אז אני מצטער, אם אני מטעה, אז אני כבר מבקש סליחה. בערך 70%, אני לא... אני לא זוכר, יכול להיות שיש לי בעיות עם הזיכרון, גם זה אפשרי, אני לא שואל. אוקיי, אפשר לעבור על זה. עכשיו, אוקיי, זה יהלומים שלא לוקטו לפני המלחמה. אם ככה, הייתה מלחמה, לפני היה יוהרה, ואנחנו ישבנו בתוך עמנו, וכולנו יודעים שאנחנו נשמיד את המצרים והם אפסים וכל מה שאתה רוצה, אבל הנה קרה, הייתה מלחמה, אחריה יצאו שפופים כולם, כולל באמן, היו שפופים אחרי המלחמה, למה? לא נתנו את זה. אז מה קרה בשנים אחרי אותו סיפור? איזה דברים, איזה יהלומים לא ליקטנו או לא השתמשנו? א', שינוי תורת ההגנה המצרית, מעבר מהשיטה הקווית לשיטה ההיקפית. חשוב מאוד לצבא, לראש אמ"ן, להגיד לאגם איך האויב נלחם. והנה, ב-1970 המצרים שינו את תפיסת ההגנה מקווי להיקפי, ואנוכי, בהיותי חניך בפום ב-1978, לימדו אותי
צבא מצרים מתאמן בשיטת ההגנה הקווית. כלומר, 12-10 שנים של פספוס, אני לא יודע. אחר כך הייתי גם במילואים, עקבתי אחרי זה. עד שהשתחררתי במילואים בערך ב-1990, אני לא מכיר, אין כאן מישהו מתקן עוד בגלל שהרגיש לי בעוד זיכרון. לא מכיר מסמך, לא של אמ"ן, לא של פיקוד דרום, של צבא מצרים שינה את א', את תוכנית ההגנה, ובין גם מסביר איך זה עובד, קדמי וארוכי וכל הדברים. אני לא מכיר, יושב עם קמ"ן דרום, שיגיד לנו האם יש מסמך שמסביר לצה"ל מהי תפיסת ההגנה. בכל מקרה, עד שאני הייתי בסדיר, בוודאי לא יצא מסמך כזה. וגם זה בערך 10 שנים אחרי שהמצרים... אלי, המוצבים בגדה המזרחית, כולם היו עקפים, לא? אבל לא דיווחו, תראו לכם, נייר מזה, עברו משיטה לשיטה, מה המשמעויות של הערעות, 2 לפנים, 3 לפנים, מה שקרה זה דבר כזה. אני אמרתי שהמוצבים כלובתים, פיקוד הרום אמר, המוצבים מלחלקתיים, כשאני הופעתי בגדה מבצעים לגדמים, אמרתי מוצבים כלובתיים. שפיקוד דרום הופיע, הוא אמר מחלקתיים, איש אחד, אף אחד לא עשה סדר, או הושיבו אותי על המצפה ואמר שטוק, או על פיקוד דרום, כל אחד. ובית לא יצא נייר שמסביר, צה"ל שינה, צבא מצרים שינה את תפיסת ההגנה. לקראת 1979, מתברר פתאום באמן שסוריה יש לה כבר פיתוח נשק בקטריולוגי מ-1967. זה בערך 13-14 שנה מאז. לסורים יש נשק ביולוגי, איש לא, הפרסומים שאני עסקתי בהם, לא ידע עד 79, כשהכל בצילומים, עוד פעם אישה זנות. פספוס אדיר שמתמשך על פני למעלה מ-10 שנים, ואיש לא ידע, איש לא שמע, וגם כשאנחנו גילינו זה, אנחנו זה ענף אחד, אמרו, עזוב, זה לא זה, ובסוף שיצא לקט, אחרי שהתברר, הסיפור במלואה מופיע בספרי, קיבלנו הודעה, הוכחה חד משמעית, שאיננה משתמעת לשתי פנים, שלסוריה יש באמת נשק ביולוגי, איש לא צריך להזכיר, רבותיי, זה עוד מ-67. 67 מתקנים כבר נמצאים. נאדה, גורנישט. הנושא הבא, כלומר, גם אחרי המלחמה יש כשלים. הנושא הבא זה תוכנית סורית להיות סוריה לבדה. זה שסוריה החליטה שיוצאת לבדה היה מאוד רווח במסדרונות אמ"ן בתקופתי. כולם, יש להם תוכנית כזאת. אבל מה אומרת התוכנית הזאת סוריה לבדה? סוריה החל מיום כיפור בנתה נמרצות תשתית לחמש דיוויזיות שריון. עד מבצע שלג, איש לא שמע, איש לא ידע, איש לא קרא, והחומר מופיע בספרי. אני עובר הלאה, נושא טילי הקרקע. קרקע, אני טוען שלקראת 1980 היו במזרח התיכון 4,000 טילי קרקע קרקע. אני לא סופר במדויק, יכול להיות ש-3,800. לא כך סבר אמן אז, אני לא בטוח שגם היום הוא סובר ככה, אבל זה שאלה. בכל מקרה, הרעיון שהולכים על טילים ארוכי טווח לא היה מוכר. ואחד הסיבות שמוכרת לכולם, כל מי שקרא עיתונים, זה הערכת החסר של הטילים בימי סדאם חוסיין. אני אז עוד הייתי במילואים, קראו לנו לאגם מבצעים, אני הייתי יושב בתא המבצעים של אמ"ן בבור הירוק. כלומר, אני כאילו הקמ"ן של אגם מבצעים, כאילו. ואמרו אותי, יש אולי מלחמה עם העיראקים, וזה בואו נעשה יום עיון. נדמה לי שהמדרור אז היה רמ"ח או משהו כזה. הוא באמת בחסדו עשה יום עיון לכל האנשים האלה שמשרתים בבור, כמוני. ובו התקנו אותנו בנתוני המצב, איפה שאנחנו סתם מילואימניקים, לא מכירים את המצב. ובא נציג מוסמך ואמר שבעיראק יש אולי איזה 100 סקאדים, 60 סקאדים, משהו כזה, זה לא, הם חלודים, ועד שסדאם יפעיל אותם, הוא יפעיל אותם במשורה, בגלל שיש לנו מעט, וכל מיני סיפורים כאלה. בסוף נגמרה המלחמה והתברר שיש 700-800 נמצאו על ידי פקחי האו"ם.
זה לא טעות קטנה, זה טעות בפני שנים שמתמשכת. איש לא ידע, איש לא ראה. אתה יכול להביא בבקשה. עכשיו אני מגיע לניתוח. אחרי שראים שהכשלים לעולם חוזרים, צריך להבין למה זה קורה. אז א', אני אומר, עבודת המודיעין איננה מדע מדויק, והכשלים מובנים בכל העשייה, וכל מה שלא נעשה, וכמה כוח אדם שלא נוסיף, וכמה שנגדיל את כל הלוויינים והמעופפים והמאזינים, אמן לא יכול להבטיח אף פעם שלא יהיו כשלים נוספים. ולא חשוב אם בראש אמן עומד אדם נעים הליכות כמו אהרון יריב, או נעים אולי קצת פחות הליכות כמו מישהו אחר. בכל מקרה, גם אחרי יום כיפור, בראשות אמן לא כולם היו נעימים למשתמש. אני שירתתי באותם ימים. אז למה אנחנו נכשלים שוב ושוב? הדבר העיקרי, לפחות לטעמי, זה חוסר מקצועות, חוסר מדאיג במקצוענות של העוסקים במלאכה. אם אתם חושבים שאני יהיר ואני כאן מדיח את אשמת חוסר המקצועיות במשרתים במחלקת מחקר, אז אני יכול לצטט כאן לקחים מדיון שהתקיים אצל ראש אמן, הלקחים מופיעים בספרו של אריה שלו. ובו גם ינקיל אומר, לא הכרנו את הצבא המצרי, עמוס עכשיו אומר, אחרי שהוא נפגש עם הקצין הסורי, עד כמה הוא לא ידע על הצבא הזה. כלומר, לא מספיק מכירים, פירושו לא מספיק יודעים. זה עניין של מקצועיות. ודבר נוסף לא פחות חשוב, במחלקת מחקר של אמן דאז, לא הייתה אינטגרציה של המידע. כל אחד עמד וחיסרץ לו באיזושהי פינה, זה החצוצה שלו. אני אראה כמה דוגמאות. אתה יכול להגיד את השם. לא דיברת כאן על הסעיף השני. כן, מה שלא נעשה עלינו לקחת בחשבון, זה ברור, הכשלים, לא חשוב מה שאתה עושה. לא, לא. איפה? זגגי, אל תהיה. שאלו, הוא רוצה לסגור. שהפתרון שלא להיות מופתעים. זגגי, הוא רוצה להמשיך. הפתרון שלא להיות מופתעים, היא לפתור עוד כאן. זגגי. הדרך שלי לא להיות מופתעים, זה לפתוח במכה מקדימה. אני לא מכיר דרך אחרת לא להיות מופתעים. אוקיי. אני רוצה להסביר קצת בקצה המזלג, מה זה חוסר אינטגרציה. אמרתי בהתחלה, אני איש שטח, כלומר, אנחנו ספרנו את הדיפונים וראינו איך צבא מצרים מתכונן לצליחה. היינו הראשונים מכל סוכניות המודיעין, כבר ב-1968, אמרנו, צבא מצרים מתכונן למלחמה א', ב', הוא מתכונן לפתוח מלחמה בחזית רחבה. אבל אנחנו סך הכל אנשים שבודקים כמה דחפורים תקפו את העץ שלהם בקרקע. כדי לקבל תמונה מלאה על הצליחה, צריך הענף הצבאי, צריך הענף הטכני, כולם לעשות תמונה אינטגרטיבית, לראות מה עושה. אחרי שגילינו וכתבנו את הטיוטה, הבנו אותה להתאמה, לתאום, זה לא רצה וזה משך רגליים וזה גרר רגליים. בקיצור, בסוף יצאה סקירה אחת, ההכשרות הקרקעיות לצליחת התעלה, מופיעה בארכיון צה"ל. לא מכיר סקירות אחרות למעט סקירה מצומצמת של הזירה הטכנית שיצאה מאוחר יותר. ענף 6, אני לא זוכר שרצו מספר. אוקיי, אז למה? אוקיי, אז לא, אין אינטגרציה. מה קרה במלחמה? כשנפתחה המלחמה, יחידת הפענוח לא למדה לפענח את סוגי הקשרים. בתוך כדי המלחמה היא שיפרה עם העמדות והיא למדה. אבל מה קרה אז? בשביעי לאוקטובר, חיל אבי יצא במתקפה, הוא לא ידע בתוכנית הפעולה של חטיבת גישור, יש גשרי דמה, ויש גשרים רק למסעיות, ויש גשרים כבדים לטנקים כאלה וטנקים אחרים, כל זה לא היה ידוע. אז חיל האוויר, משהו לא יודע, איפשהו ראה גשר, תקע אותו. אני לא רוצה למנות את מניין העבודות. לא תקף אף גשר במלחמת יום הכיפורים. לא תקף אף גשר במלחמת יום הכיפורים. אז... רגע, אף גשר במצרים או בסוריה? במצרים, סוריה... מפקדי היקר, אני סבור שאתה טועה. שוקי לפלר... רק שנייה. היה סקרב, תפקידו היה לתקוף קשרים. יש בידינו את יומן המלחמה של חטיבה 7 גישור... סליחה, חטיבה גישור 199 המצרית. ובה הם מודים
שביעי אוקטובר, 06 בבוקר, 4 מטוסים מנסים לתקוף את הגשר בקילומטר 152, אין תקיפה. לכן יומן המלחמה המלא, מפתיחת המלחמה עד סופה, עד שמפקד החטיבה, אלוף משנה אחמד, לא אחמד, מנהל אחמד חמדי על הלחמו שהיה מפקד החטיבה, יש פירוט מלא מה נתקף וכתוב. בשעה הזאת תקפנו שני גשרי דמה, בכלל לא ידעו. אחר כך התעשתו. עכשיו, וסיפרתי לגבי אריק שרון. אריק שרון קיבל הוראה, לנו הרי הגישור עוד לא מוכן. נמצא שם, היית שם, והגשר גלים עוד תקוע. אז אריק שרון ניסה והתפוס גשר מצרי. אז איפה הוא הולך לתקוף אותו? בסואץ. איפה הוא הולך לתפוס אותו? בסואץ. רק הוא לא יודע שבסואץ אין אף גשר שמתאים לטנקים הישראלים. יש שם גשר, לא נפרט, יש פירוט הגשרים. אף אחד לא מתאים לצה"ל. גם אם הוא היה מגיע, אין לו על מה לצלוח. עכשיו, למה אין מקצועיות? א', אין מערך הדרכה מסודר, וכל הלימודים, או רוב הלימודים, כשיהיה אב ובנו. אין מערך הדרכה מסודר שמכשיר אנשי מודיעין ובחטיבת המחקר להיות חוקרים. אם יש קורס קציני מחקר שטח, אני הייתי מפקד, הייתי עוזר של מפקד קורס קציני מחקר שטח ב-1976, צה"ל הוקם ב-48, כל 5 שנים יש בערך קורס. ככה לא מכשירים אנשים, רוב האנשים אין להם מושג. הם באו לענף אחד, השתחררו לענף אחד, ובחיים לא אמרו להם איך חוקרים שטח. אותו דבר דומה, אולי אפילו יותר חמור, זה קציני מערך. היו מעט מאוד קורסים שמכשירים קצין מערך, קצין מחקר, אויב, להתמודד עם המטריה. סיבה נוספת לחוסר המקצועיות זה תזזית במילוי תפקידים. יש לזה תיאוריה. אנשים יושבים בכיסא, מתאבנים. וכמה שיש כזאת תיאוריה, מזיזים אותם כל הזמן, והלוך ושוב מהתפקיד הזה לתפקיד ההוא, ותפקיד ההוא לזה. כל אחד שרואה בממוצע בתפקיד בין 2 ומתיעת אוף 3, ככה לא עושים אנשים מקצועיים. אשתי הייתה מורה, 40 שנה מורה. תראה את הרמה של מערכת החינוך. יותר טובה מצה"ל. רק שנייה, תחזור שנייה. רגע, תהליך הפקה. כן. תרבות, זה חשוב. נושא לא פחות חשוב זה לימודים אקדמיים. תוך כדי תפקיד. יש כאלה שרואים את שירות במחלקת מחקר, זה זמן לעשות תואר. מה קורה? האיש יושב, גופו נמצא נטוע במחלקת מחקר, אבל דעתו נתונה לעבודה סמינריונית שהוא צריך לעבוד, יש מבחן ומבחן. בקיצור, דעתם 24 שעות לא נתונה לעשייה שלהם. אני הכרתי כמה כאלה שהתחילו לפני בגרות, עוד לא היה להם בגרות, וגמרו דוקטורים. אין מעקב אחרי הישגי וכשלי החוקרים. לא אומרים לך, הדקל הזה, אל תשמע לו. למה? גם הלקט ההוא זה שטויות, וגם הלקט הזה זה בבלת. הוא חוקר לא אמין. תן לו איזה עבודות לנקות, עבודות רס"ר, לא יודע מה. הוא לא אומר. והפוך, אנשים גאונים, שלא נשמע כמותם בצה"ל, לא תוגמלו, ומישהו בא ונתן לו להגיד לו שהוא גילה גם את זה, וגם את זה, וגם את זה. כלום. אמרתי, אין תרבות של הפקת לקחים, ואין גיבוש חברתי. אם רוצים שיהיה איזשהו תיאום בין ענף 6, ענף 5, ענף 4, אנשים צריכים להכיר זה את זה. אז אם אתה תעשה מסיבות, אתה תראה את אדון דקל או כטוויסט, זה יהיה אחרת אם אותו אחד מיובש שכל היום תקוע בתוך הסטריאוסקופ. זה אחרת. אם עושים גיבוש חברתי, אנס לודוויג שטרין, מפקדי הנערץ, עשה דברים כאלה. תבוא בבקשה. אלי, צריך לגמור. כן, אני מסיים. א', מה קורה היום? א', אני לא יודע. אבל מהמעט שאני יודע, אני יודע שלא משתמשים במידע העצום שיש בידי חלק מהפורשים. מאז שפרשתי, אף אחד לא אמרו דקל. התקענו באיזו בעיה עם המטכ"ל, אולי אתה זוכר משהו על זה, כלום, גורניש, נאדה. וזה לא רק אני אישית, אלא יש כאן עוד כמה אנשי מילואים במחקר. אני חושב, אוקיי, עכשיו תעבור לשקופית האחרונה.
כמעט האחרונה. ככה, למה קשלנו? כל הסיפור של לתלות איזה מסיבה אחת, שלא ידענו זה, המפקד היה פוץ פנים, היינו יהירים אחרי זה, לא תופס מים. הפתרון לזה זה מקצוענות ותחקור מודיעיני מעמיק, כמו בחיל האוויר, אחרי כל הגעת מידע. המלצה שלי, מי שישמע ויראה הקלטת, שמחלקת הבקרה והאיפכא מסתברא, במקום להפריח כל מיני תיאוריות שהרוב העם בז להם, בגלל שהם ממש מיותקים מכל היגיון, שישבו על כל הלקטים, לפני כל הערכת מצב, נגיד, רגע, מה כתבנו לפני שנה? אתה, למה כתבת שיהיה מלחמה? מה היה הסיבות שלך? תחקור. אבל לא רק כללי פעם בשנה, אלא מה כתב אחרי ההצלחות, עוד שיקופית אחרונה. תחקור, זה מה כיום? כיום, מהמעט שאני יודע, אבל אני בכל זאת יודע משהו, יש סגידה לאלוהי הטכנולוגיה. אני סבור שזאת טעות. טכנולוגיה ללא אנשים מוכשרים, מיומנים, הרואים בעבודת המודיעין דרך חיים, ולא איזו מקפצה מתפקיד א' לתפקיד ב', זה מתכון לכישלון בטוח. תודה. תודה. טוב, חברים, יש פה כמה כאלה שרוצים להביע את דעתם, אבל לפני, אז מיכאל ברונשטיין, דוקטור מיכאל ברונשטיין, דוקטור למתמטיקה, שזה לפי בנט שיא השיאים, הוא גם ערך את הספר הזה, שזה דבר חשוב, והוא כתב את רוב החלקים המודיעיניים, לא כל, אבל את רוב החלקים המודיעיניים. בעזרה גדולה מאוד, שנדקים בעוד כמה אנשים שהוא שידך לאותם. אז יש לך רבע שעה, כן, אבל אל תעבור על זה. טוב, אני אדבר על שני נושאים, אבל פחות או יותר ממוקם על ממש אותו דבר. אני שמחתי מאוד למה שעמוס אמר, דירק את הענפים באמ"ן,